הסרטן נותן את אותותיו הרבה לפני, אנחנו פשוט חושבים שאנחנו גיבורים גדולים ואנחנו מתעלמים מעייפות הכרונית, אנחנו מתעלמים מכאבי בטן, אנחנו מתעלמים מכאבי ראש חוזרים, מפצעים חוזרים ואני אומרת כאילו תכיל רבאק, היו את כל הסימנים קודם, איך לא פתחת עיניים קודם שלום וברוכים הבאים לפודקאסט נפש לוחמת, הפודקאסט שמדבר בריאות הנפש, תהליכי התפתחות וסיפורים מעוררי השראה. אני המנחה שלכם, אורין ג'ולי, והיום כאן איתי מישהו שהוא מאוד מאוד מיוחד עבורי ובכללי איש מדהים. אליקים מיננשטוק הוא מאבחן ומטפל גוף ונפש ומפתח השיטה האימון השביעי. אנחנו כבר ניגע בכל הדברים המטורפים שהוא עשה, אבל קודם כל אני אגיד לך שלום אליקים. שלום, שלום, ומזל טוב לתוכנית. תודה רבה. אני בטוח שזה אלייטס. תודה רבה אני רוצה ככה לפני כל השיחות המעניינות לפתוח במה אני חוויתי איתך אני הגעתי אליך מהפודקאסט של שחר כהן האהוב היקר ושמעתי אותך בפודקאסט ואמרתי יואו מה זה הבן אדם הזה זה או שזה כאילו הזוי מדי או שזה מה שיפתור לי את הבעיה הגופנית שחוויתי באותו זמן אפילו לא ידעתי כמה תעזור לי בפן הנפשי והגעתי אליך ובאמת מיואשת לחלוטין עם מאיר רגיז שמתנפח מכל מה שזז הלכתי לפני זה לרופאים ותרופות וחיפשתי קולונוסקופיה גסקוסקופיה ואמרו לי אין לך כלום אמרתי מה זה לא יכול להיות אני סובלת סבל אדיר הדבר הזה מנהל אותי ואני הגעתי אליך ובחיוך ובאנרגיה האופינית איך אמרת לי אין בעיה בוא נתחיל לעבוד התחלת לחקור לבדוק אם זה דברים פיזיים אם זה דברים נפשיים ו, ואני חושבת שהדבר הגדול בך שאני בכלל באתי למשהו שהוא מאוד מאוד פיזי וזה הפך במשך הזמן בשבילי למשהו מאוד נפשי אני הגעתי אליך באחד מהמקרים אחרי ויכוח אדיר שהיה לי עם מישהו מאוד מאוד מפורסם שאני לא אגיד את שמו מפאת כבודו אבל היה לי ויכוח מגעיל ואני הגעתי לך בכמעט התקף חרדה, לא נשמתי, ישבתי לך על הכיסא ותוך פחות משתי דקות אולי החזרת אותי לשפיות. וזה משהו שאני לא ידעתי להסביר, אני עד היום לא יודעת להסביר איך עשית את זה, אבל בוא רגע תסביר לי אדוני איך אתה מצליח בצורה כל כך הרמונית, עניינית ופרקטית לשלב בין העולם הזה של גוף ונפש? כי זה משהו שהוא מאוד מאוד פרוץ היום, כולם מדברים על זה שאם יש לך סטרס אז יש לך כאב ראש. אבל אתה מצליח לרפא אנשים ממצבים בלתי ימנ... לא יומנים, וזה מטורף. אז אני רוצה לשמוע קצת על השיטה שלך, על מי אתה, מה אתה, דבר אליי. כשאני הייתי צעיר מאוד, לומר גוף ונפש אנשים עדיין גרחו וצחקו כי יש את המדע ויש רפואה קונבנציונלית היום כמעט כולם יודעים זה כבר לא סוד זה אפילו נהיה אה, סלנג כזה גוף ונפש גוף ונפש כן לקחתי ללב אז נפגעתי אה, עם מישהו אז בעיניי זו ברכה שזה כל כך מפורסם בעולם אבל עכשיו לאחר שכולם כבר יודעים והפרסומת אה, קיימת אצל כולם מה עושים אז הדבר הכי חשוב לדבר צריך להקדיש תוכניות לתוכניות למרות שאנשים מחפשים את הפתרון בואו לא נכניס עוד אנשים למעגל הזה ובואו נוציא את עצמנו. כי תמיד יכול להיות יותר גרוע. גם אם לקחנו ללב ומשהו קרה מאי או משהו, מה השלב הבא שעלול להיות יותר חמור? או הפעם הבאה שאת mm. אותו דבר יהיה בהרבה יותר חזק. מדהים. אז מנע, זה דבר ממש שצריך לתת עליו ולדבר ול... עליו אין סוף ולעשות אותו. זאת אומרת, בואו נדבר על ככה. מנע, זה אומר שינה נכונה, שעות של שינה, אכילה נכונה, שתייה נכונה. להרחיב דברים שגורמים לנו להיות עצבניים, לסלוח לכולם, גם למישהו שלא אמורים לסלוח ברעיון, כי איזה אדם הוא ומה הוא עשה לנו, אבל פשוט שחררו, לשחרר, כי הדברים האלה אין מה לעשות. אם, גם אם אנחנו צודקים, אם מישהו עשה לנו משהו רע, לא סלחת, אתה מתכנן נקמה, מתכנן להוכיח, מחכה לתשומת לב ממנו, מחכה לסליחה ממנו, אפילו בלב אומר, אני אתאמן ואני אגיע ואני אהיה יום אחד גדול, ואז הוא יבין, הוא לא יבין בחיים, כי אנשים לא באמת מעוניינים להבין כמה את מכירה אנשים ש... יש, כן, אבל כמה באמת שרוצים להגיד, טעיתי וטעיתי וטעיתי לקחת על עצמם, פשוט לא עדיפים להמשיך הלאה. אז אם נצפה ונחכה לסליחה גם במשפחה וגם בחוץ וגם בחברים, אנחנו מבזבזים את הזמן, ובינתיים אנחנו בעצם על שעון חול של חולי, חלילה. לא, לא חייב להיות חולי גרוע, אבל כמעט רוב האנשים שאני הכרתי וטיפלתי, אממ, הסיפור חוזר על עצמו, שזה יושב על משהו שלקחו ללב, משהו שהתרכזו, לקחו ללב על עצמם, שלא מימשו את עצמם, תסכולים. כעסים, זה מה שיושב, זה בעצם מה שמעורר את מערכת החיסון. ואז אנחנו יודעים מה המחיר. כל אחד מאיתנו ישאל את עצמו, כמה זמן לוקח לו להירגע מכעס רציני שמישהו פגע בו. יש כאלה שלא לוקחים בכלל הלב, טיפוסים כאלה חזקים, אז הם בטח גם לא ישמעו את הפודקאסט. אז מי שמקשיב לפודקאסט כנראה זה מדבר אליו. כמה זמן לוקח לנו להתאושש מפגיעה, ופגיעה של מישהו שהכי חשוב לנו וקרוב לנו, ממש לוקח זמן. זה יכול לקחת יומיים, שלושה. לוקח זמן עד שהגוף, יש לנו מנגנון במוח של שכחה ושל פילטר. בסוף זה עובד, אבל בשלושה הימים האלו, אפילו בכמה שעות האלו שנפגענו, ואנחנו ככה בדרייב, המערכת אה, מקבלת זעזוע עמוק. משהו עלול לקרות. אז אלה שקיבלו מזה רק כאבי בטן וכל ההפרעות ביציאות, יסלחו לי, או כאבי ראש ומיגרנות, שיגידו תודה. הסימן שלהם הוא קטן. אבל אלה שגם לזה לא התייחסו, ויגידו, רגע, מה עושים? אולי יש פטנט? לא לקחת ללב. לכעוס לא יותר מ-20 שניות מדהים וזה מוביל אותי לשאלה קודם כל אני אשמח רגע שנגדיר מה, מה ההסמכה שלך מה אתה עושה כי אתה יודע גם כשאני הולכת אליך ואני מדברת עליך המון בכל מקום שאני הולכת אז אומרים לי אבל אורין מה הוא עושה ונורא קשה לי להסביר כי אני מגיעה אליך ואני כאילו מגיעה לאיזה אה, אה, מקום אחר מהעולם ויש איזה נינג'ה כזה שמטפל גוף נפש טק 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 עושה דברים שאני באמת לא יודעת להסביר ואני אתן לך את הבמה רגע להסביר, במה, מה אתה עושה? מה למדת? אז אני יכול לומר שנגעתי בהרבה תחומים, בעיקר מה שאהבתי, או רק מה שאהבתי, ואהבתי הרבה דברים, וראיתי שאני יכול להאכיל הרבה דברים ולהיות בהם טוב, אז פשוט המשכתי עוד ועוד ועוד, ומבחינתי זה ספר אחד גדול, כמו איזה ספר של, שיש בו גם אפייה, גם בישול, גם, <coughs> גם חופש וגם מוזיקה. אז התחלתי בגיל צעיר מאוד במוזיקה, הייתי מתופף כבר בגיל תשע, על כל מיני במות קטנות כאלה של אירועים, כמו ילד פלא קראו לזה. ובהמשך ניגנתי ממש באירועים, גיל 14 כבר חתונות היו לוקחים פה ושם, ככה חופשים. במירון הייתי מנגן בגיל צעיר, בשמחות בית השואבה, בכל מיני אירועים כאלה שיש בציבור הדתי. ו בהמשך בתקליטים, ניגנתי ב-15 או 16, אני לא זוכר תקליטים, באולפנים של זמרים ניגנתי בלעקות, מפורסמים, ניגנתי בלהקות מפורסמות, אותו מתופף. במקביל, התאמנתי וקראתי מגיל 9. בהמשך, סבתא שלי שהייתה אה, חולה, כל מיני מחלות, אה, מאומה, נכדה של רבי נחמן, דור שמיני, אז... חשוב להגיד, אל תצטנן, פה לא, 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 לא זה מסתנה, דור שמיני לרבי נחמן. אני לא רוצה לגנוב את הפוקוס על העניין הזה, אבל <laughs> זה חלק מהעניין שלי. אז היא הייתה בצבא הרוסי, גדלה באומן אומן, ברחה בו אומן, הגרמנים הגיעו, הצטרפה לצבא הרוסי והייתה ביערות ושם שתו מה, ש... מה שאפשר לשתות משלוליות ועניינים וקור בלילות. הגוף שלה ממש הגיע לרמה שהוא צריך אין סוף כדורים ואתה יודעת, כליות, לב, עניינים, צנתורים ועוד, ועוד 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 כמעט, לא נאמר, המון המון בעיות רפואיות. עד היום והיא עוד חיה שתחיה, היא בת מאה ומשהו. וואו. אישה מאוד חזקה ובריאה והיא בעצם גולת הכותרת של מי שאני היום. וואו. היא העבירה את רבי נחמן ואבא שלי גם העביר. בשורה התחתונה, הגיע אליה מטפל הביתה שעושה הילינג והוא אומר לי, תמלא בקבוקי מים. לא ידעתי מה זה הילינג, הייתי בן 16, הייתי מנקה לה את הבית פעם בשבוע. הוא היה מגיע בימי חמישי, הייתי שוטף, מנקה, הייתי אמביציונר כזה, כל פעם עושה לה משהו אחר, פה אבנים, פה זה, אהבתי. אז הוא אמר לי, תתמלא מים שהיא שותה רק את המים שלי. אני הייתי ממלא מים, בקבוקים שהייתי מכין לפני זה, הוא היה עומד ומתחיל לעשות ככה עם הידיים, והוא היה אומר לי תשתה. הייתי שותה על איזה טעם של מלח, ואני סגרתי את הבקבוק, הוא לא פתח כלום, הוא היה עושה ככה על השולחן, זוג גרוסים, בעל ואישה, בקושי ידעו לדבר עברית, סבתא שלי מדברת אוקראינית, אז זה הסתדר. והייתי שותה והייתי אומר לו מה זה? הוא אומר אתה קטן, תגדל אני אלמד אותך. הוא המשיך לבוא. בהמשך הוא התחיל להראות לי כל מיני דברים, הוא בדק לי לראות שאני יכול uh, להעביר uh, uh, אנרגיות כוחות, קראו לזה, שהילר, בקיצור שאני יודע uh, לתעל את האנרגיה למקום, לריכוז למקום מסוים, והוא אומר לי, ואז התחלנו ככה לדבר והכל, והוא הביא, אחרי זה המשכתי ללמוד עוד, בקיצור, התחלתי להתעניין בעניין של אינינג, במקביל הייתי בקראטה, בקראטה צריך לדעת לזהות מאיפה מגיע האויב, קדימה, אחורה לרפד את עצמנו, נפצעים, שוברים עניינים, אחרי זה המשכתי אגרוף, קיקבוק, לא משנה וע יש עניין גם, התקופה של אז, זה להיות בריא, לא הולכים לרופאים, כל דבר, תרופות סבתא, כל דבר, חלילה ללכת לבית חולים, יש עניין להיות צולע, יש עניין להסתובב עם פציעה, זה סוג של כבוד כזה, אני שווה, אני ראוי, אני לוחם, אני אמיץ. ככה נכנס נחשפתי לעולם הזה, נחשפתי לאילינג, רייקי, אחרי זה ביוארגונומי, זה התחיל מזה, אחרי זה קריאת כף פנים. ובהמשך, עוד גלגולים ועניינים, הוספתי כבר את כל הדברים היותר מודרניים, NLP, מדיטציות, דמיון מודרך, רפואה סינית, דיקורים, הרבה סוגי דיקורים, שיאצות, מינה, לא יודע, תתקילו אותי בשמות, אבל המון <laughs> דברים כאלה שקשורים לעולם הזה, ואם יש עדיין היום משהו חדש שהוא מגניב ומעניין, אני עדיין מבחינתי תלמיד, רץ ללמוד עם תיק, יש לי את התיק מוכן. אז למדתי הרבה דברים, הרבה תעודות, הרבה עניינים, הרבה הסמכות, אפשר לראות, לא יודע, באתר, לא יודע איפה פרסמתי את זה. אבל זה לא העניין, העניין הוא שמבחינתי זה אותו ספר. פשוט בא לי אה, למקסם ולהגשים את עצמי, ומילה אחת אני אומר לך, מה אנשים מחפשים? להרגיש טוב. להרגיש טוב, להיות מאושרים. אז כל מה שעושה לנו אושר, לי עשה אושר ללמוד, והיום להעביר את זה הלאה. על הדרך, מכורח העניין הזה, שאתה לומד כל כך הרבה דברים, אתה אומר, רגע, מהשיטה הזאת, זה אני לא חייב לקחת, אני אקח רק את זה, mm -hmm. פה אני אקח רק את זה. רגע, ובעצם למדתי משהו ברבי נחמן, ורבי נחמן דיבר על זה לפני זה. על מחשבות, על uh, תחושות, על נפש, על רעמים בראש, איך מייצרים. ואתה לוקח את כל העסק הזה, ואתה קורא על החסידים, איך הם היו מגיעים לרמה של ריכוז כל כך גבוה, שכמעט יוצאים מהגוף, או yeah. יוצאים מהגוף הם מרחפים כל מיני ספרים לפני 700 שנה, שאפשר לקרוא בהם, שמגיעים לדרגה, קראו לזה עליית נשמה. שם יהיו דרגות כאלה שהיום אפשר לקרוא לזה כל מיני מצבי טראנס וכאלה, אז הדברים האלה עתיקים, איך אפשר לקחת את המקומות האלה, למשהו כליל כזה, אבל שעדיין נותן ביטוי ושינוי. אז עשיתי המון מיקסים, ביחד עם אמניות לחימה, וכלי נגינה כמו שאת יודעת בטיפולים, <מח> כלים שמפיקים תדרים ועושים כל מיני עניינים בתאים, ודיקורים, כל טיפול התנועה זה משולב ועניינים והרבה תנועות גוף, הרבה שחרור, הרבה תנועות מקונגפור, תנועות מקארטה, תנועות מצ'יקונג. מיקסים של עניינים בשביל להגיע ל... לאזן את כל חלקי מערכות בגוף האדם. מדהים, וזה מביא אותי לשאלה של האם טראומות, אירועים, דברים שמשנים חיים, גם נרשמים בגוף שלנו, מעבר לזיכרון, למה שקורה במוח, האם יש דברים שנרשמים, האם יש כתובת לכל טראומה? לצורך העניין אני חוויתי טראומה מינית, הגוף שלי פיתח מהדבר הזה פפילומה, אחרי שנה אחת של טיפול שרק הלכתי ודיברתי ועשיתי שם שלום עם הפוגע ועם עצמי, הדבר הזה השתחרר, הגעתי חזרה לרופא והוא אמר לי מוטה כן כלום. אז מה את אומרת? ואני... מאמינה שכן, הדברים לגמרי נרשמים בגוף וגם ממך למדתי המון שבכל אה, רגע שאנחנו מרגישים יש כתובת בגוף. אני אשמח שתסביר על זה קצת למאזינים שלנו שלא מכירים את העולם הזה ואומרים אוקיי אני רוצה עכשיו לדעת למה כואב לי יד ימין, למה נהיה לי דלקת בגב אז תוכל רגע להסביר על העניין הזה של איך טראומה נרשמת בגוף, איך זה בא לידי ביטוי בגוף. אוקיי אז זו שאלה מעולה, יש כאלה שיש להם uh, כבר תבניות, זה יד ימין קשור לטראומה כזו. מאיר רגיז ברפואה הסינית זה מאוד מסודר. ההתחלה לא כל כך פיתחו בנפש אבל בוא נוגע כעסים וכבד חוסר אנרגיה ייאוש ורצון לעזוב את העולם ודיכאון ריאות ומעי דאג זה לא מפריד בין טוב לרע, בן אדם שלא יודע להחליט ולא יודע להפריד וכמו התמכרויות, קיבה בן אדם שלא... שלא מעכל, איך עשו לי את זה? מאי גז זה איך בן אדם שלא מתפטר מדברים, לא סולח, לא משחרר, אה, כיס מרה, מי שיש לו כיס מרה גדול בסין אומרים שהוא אמיץ ו... וכן הלאה והלאה אוקיי? זו תבנית מאוד מסודרת, זה זה זה, זה זה זה. עכשיו בא בן אדם, ואני רואה, אני רוב הדברים שאני מתעסק איתם ומדבר עליהם, זה דברים שפשוט ראיתי הרבה אנשים, ואני שואל שאלות, ויש לי תוצאות, אז יש לי את הסוג של המחקרון שלי. לא מחפש להביא לאף אחד הוכחה ולא הוכחה מדעית, זה סוג של הוכחה קלינית, מחקר שלי, שאני עושה מאזן, אני אומר, אוקיי, זה כך וכך וזה כך וכך. רגע, אבל אמרו שזה אמור, לפי הסיפור, את אומרת, אמור להיות לו כך וכך, אבל ההיא שעברה את אותו דבר, יש לה מש אז אני הבנתי שזה לא יכול להיות כל כך סכמטי, לא יכול להיות ככה וככה וככה וככה. זה קודם כל, אדם נולד עם נורת אזהרה שהוא הגיע לעולם לטובתו. הנורת האזהרה יכולה להיות שהוא רגיש לגלוטן, והיא רגישה אלרגית לכרדית האבק, והיא כך, וההוא כך. זה מתנה, זו מתנה, למרות שזו הפרעה כרגע, קשה לו לתפקד, רוצה לאכול כמו כולם בגט, אבל יש לו נורה מסוימת שאומרת לו כמה דברים. קודם כל... משהו מיסטי שהוא בא לתקן, שאולי נגיד פעם היה אוכל בראבתנות בגטים בלי סוף על חשבון כולם וגונב לכולם את הבגטים, סתם אני תוקע. אז הוא בא לפה לעולם ואומרים לו אתה תהיה רגיש בזה, תדע לך שיש סיכוי ששם איפה שאתה רגיש, ככה אומר הריזל, שמי ש... שלימד קבלה ו... ופיתח קבלה והביא לא משנה, ו... בצפת היה גם לפני 500 שנה, הוא אומר במקום שאתה הכי רגיש בו, במקום שהכי כואב לך, במקום שהכי קשה לך איתו, תדע שזה מה שבאת לתקן. אז אדם, זה כל אחד שיבין שזו הנורה שלו, ועכשיו יכול להיות שקורה לך מקרה כמו שקרה לחבר שלך או לחברה שלך. שניהם נפגעו בכיתה אותו דבר בגלל משהו. לאחד זה כאבי בטן ולאחד זה גלוטן שמתפרץ לו ואחד לא יכול לקחת, אה, יש לו בעיות עם הלוקטוז ואחד יש לו בעיות של שמיעה באוזניים ואחד טיקים בעיניים. אבל כולם נגיד היו על אותו מקרה. רק מה, לכל אחד יש את המתנה של הנורת ביקורת והעזהרה שלו והוא אמור להקשיב לה. זה אמרו, עכשיו, אז למה התפרץ דווקא היום ולא אתמול? Mm. כי היום קרה משהו שהקדיש את הסאה. כל אירוע קטן שדמה על האירוע הזה, נתן עוד בלוק, עוד לבנה, עוד לבנה, עוד לבנה, עכשיו היה הטריגר שפוצץ את הכל, ואז באים, אפילו אחרי 20 שנה, אומרים, כן, אבל איך זה יכול להיות? למה רק עכשיו? הרופא שואל אותו, עשית משהו שבוע שעבר? לא. התאמצת? לא, אז למה יש לך דפיקות לב עכשיו? ולמה עכשיו הלב? פשוט שנים שאתה אוכל בורקסים, שנים שאתה... כולסטרול של גר בעולם הזה עד גיל 100, והוא ישן סיגרים וחי בלי סוף, אז יש ראייה שאפשר לעשן ויש ראייה שאפשר זה. שום דבר הוא לא ראייה, לא לכאן ולא לכאן. בכללי הדברים האלה טובים או לא טובים. אתה מכניס עשן לגוף, זה טוב או לא טוב, סתם בכללי, בכללי זה טוב, אם זה טוב בוא נעשן עשן של אוטובוס גם. <laughs> כאילו זה טוב או לא טוב, זה לא טבעי, נכון? <laughs> אבל יש קצת עשן, נכון, יש פילטרים לערעות, ערעיות נדיות הריאה יודעות, פלוס מינוס זה. הגוף יודע להתעסק עם נכלוך, אבל כשאתה מעמיס עליו, אתה מ� היא לטובתך, עכשיו תחליט לעזור לך, הייתי לך איזה פולס רציני אדוני, שנה את החיים, לא הקשבת, עוד נורא תצטרף אליה. זה כולם הבינו את הדבר הזה. אז כשאנחנו מדברים על גוף ונפש, מה שאני עושה, אני מרחיב את זה לגוף, הטיפול הוא כולל גוף, נפש. רוח ונשמה. מדהים. שאני צריך לתת מענה, בוא נגיד בכללי. ניקח אדם שסובל ממשהו, הוא בא לעיסוי, הוא בא למסאז' הוא נתן מענה לגוף. או אדם הולך להתאמן מחדר כושר, שחייה, הוא עשה וי לגוף, עשה ריצה, עשה הכל לגוף שלו בסדר. יוגה, כל אחד מה שאוהב, אוקיי? בילאטיס, לא משנה, כל אחד מה שמצא לגוף שלו. אחד יגיד שאני לגוף לא, מעני, לא מעוניין להתאמץ חיצונית, אני שותה בירה לגוף, וזה מרגיע אותי, ערק, וודקה, או לא, לצערנו חומרים, על גבי חומרים שמעורב בהם, אף אחד לא יודע מה. Yeah. אבל הוא מרגיש טוב, אז הוא נתן מענה לגוף, הוא מדמיין שהוא נותן מענה לנפש. Mm -hmm. מה ההבדל בין הרגשה טובה, שאנחנו מדמיינים שהנפש כיף לה, לבין הרגשה, בין טיפול, או אימון, או מענה, או אוכל אמיתי, תזונה לנפש, שאחרי שאדם לקח חומרים, אפילו יין ואלכוהול, כשזה יורד המינון, הוא נשאר עם אותה בעיה. הוא לא יתקדם כלום לעומת מה שהוא התחיל לפני זה. <מח> וכשאדם עושה עבודה על הנפש, נגיד שהוא מחליט לעבוד על כעס. הוא אומר, השבוע כל מי שמעצבן אותי, אני מחכה חמש דקות ורק אחרי זה מתעצבן. והוא עבר שבוע בהצלחה, והוא מעניק לעצמו גם מתנה בסוף שבוע. אילו השבוע הזה, אני מסתכל ואני רואה שעברתי את מה שזה קבעתי לעצמי, אני קונה לעצמי, אם זה טיול, אם זה גלידה, אם זה נעליים יפות. זאת אומרת שבאותו שבוע הוא התקדם, הוא לא אותו אדם שהיה לפני שבוע, <מת> זה נקרא עבודה לנפש, אז זה הסגנון שאני עושה, לכן אני קורא לזה האימון השביעי ולא טיפול השביעי. אז אני נותן מענה לגוף, שיש המון תנועות גוף, בגלל שהייתי באומנויות לחימה ועדיין יש לי בית ספר פעיל בשביל לשמור ככה על הבטן ועל הכל, אני מלמד וגם רוצה להעביר את האנרגיות שאני רכשתי וקיבלתי מסגנון יפן וסין, אז אני מלמד את זה ואני עצמי, זה מה שעוזר לי גם רגעים שאני צריך להשתחרר. אז זה הרבה תנועות שאני מכניס לבפנים, ממש בטיפול. תנועות של שחרור, תנועות של להוריד חשמל עודף, ויש לי תנועות של אנרגיה, תנועות של שחרור, תנועות של רוגע. אז גוף, כל מיני סוגי עיסויים, טווינה, שיאצו, מחטים, דיקורים, הרבה מגע, הרבה מוזיקה, זה כל זה, בתחום הגוף. בנפש, השיטות שדומות, וחלקם אני משתמש דברים שהוסמכתי בהם, אבל גם דברים שלי, שזה אומר, נפש אנחנו צריכים לתת מענה כמו אפילו פסיכולוגיה, NLP, דימנודראך, CBT, כל אלה נ טיפול נפש, טיפול רגשי <טיפול> נפשי, <heritage> יש לנו רוח, אנשים לא, לא יודעים מאה אחוז איך לקבל בבית מענה לרוח שלהם, מה זה רוח? מה זה טיפול רוח? עוד לא ראינו ברחוב טיפול רוח, פעם היו אומרים חולי רוח, היו קוראים לזה, חולי נפש היו יותר אומרים, רק קוראים לזה חולי רוח. Um, בתורה זה רוח נכאה, הרוח שלנו, אוקיי? Okay? רוח אפנו משיח, השם שיבוא משיח, הרוח, כאילו האוויר, משב. רוח זה בעצם משב, רוח זה תקווה, תקווה תראי שאני עושה את זה, אני פותח עיניים, okay. ואת לא שמת לב, אם יסתכלו אחרי זה בצינור, יראו שגם את פתחתם. נכון, נו, זאת אומרת, תן לי תקווה, זה רוח. אין לי רוח במפרשים, אז תן לי משהו שמרים את הרוח. וואו. גם אם אני מדבר איתך על ריח טוב של אוכל ועוד לא אכלנו, אז זה עוד לפני, זה עוד לפני, זה רוח קודם כל. אז כשאני נותן לך בטיפול או באימון, או במפגש, רעיון מה לעשות עם עצמך, הרוח מתרוממת, הנפש נגררת אחריה, והגוף גם פתאום מרגיש טוב. וואו, זאת זה... זאת אומרת שאדם חולה, נותנים לו תקווה, והרופא אומר, עברתי לתוצאות, אתה שבוע הבא יוצא מהבית חולים. מה? <laughs> הרוח קיבלה מענה, נפש וגוף. פתרנו, חסכנו, הבנת? שלהגיע לרוח צריך, צריך להיות אדם באמת עם מעוף, מלא על גדותיו, ממש מלא, שכל תזוזה קטנה הוא מצליח להקרין על כל הסביבה, לכלך את השולחן, את הרצפה, את הכל, אז הוא משפיע על זה שבא מולו, כי הוא ממ� תן לי רוח, תן לי משהו, תן לי, הנה אנחנו הולכים להקים מדינה, הנה אנחנו הולכים, הנה הולך להיות כך וכך, נעבור בית, אמא אומרת לילדים עוד שבוע נוסעים לטיול, זה רוח, אז הנפש להם, והגוף שלהם יקבל, לו, אה איזה כיף, בשורה טובה. <אז> ויש לנו מעל זה את הנשמה. נשמה, אה, זה משהו שצריך להקדיש לו כמה פודקאסטים, ולדעת איך <אז> לדבר אנחנו על זה. הוא נעשה את זה. אז לא, אז אני אעשה את זה ב-20 <אז> שניות. <אז> אין <אז> בעיה. טיפול הנשמה זה יותר, לא, לא להגיד טיפול הנשמה, לתת מענה לזעקת הנשמה, נשמה יושבת לה מעל, היא מרחפת, והיא בעצם כמו גוף קטן כזה, שהוא לא קטן, הוא אותו גודל, אבל הוא בסוג שאנחנו לא יכולים לראות את זה. זה כמו מעין עדים, כמו ענן, אוקיי? אבל עוד יותר דק, הרבה הרבה יותר דק. ויש לה גם מה לומר ומה לספר. ואם לא טוב לה, היא דואגת שלגוף לא יהיה טוב. אז לפעמים אדם, אדם עשה התאמנות, עשה יוגה, עשה אוויר, עשה מדיטציות, והכל בסדר, יש לו כסף בצד ואין לו שום בעיה, הוא מרגיש לא טוב, הוא לא יודע איך להסביר. הוא יכול להאשים עיניים, מישהו שם עליו עיניים, הוא יכול להגיד שיש לו רוחות ב� היא רוצה גם את האוכל שלה, היא באה לפה בשביל העולם, לתת איזה אור בסגנון שלה, להפיץ אור. האדם לא נתן לה את האפשרות, כי הוא רצה רק לאכול, ורק יוגה לעצמו, ורק להרגיש טוב פה, הוא השקיע רק בדברים של לעבור את העולם הזה. אז הנשמה מציקה לו קצת, כי היא אומרת, מה הייתי, תביא משהו. <laughs> בעיקרון דברים של נשמה, ככה להגיד באופן שטחי, זה לתקן או לשנות אה, התנהגויות, לשנות מידות רעות, שקשורים כבר לאחר, לא רק אני, אני, אני אני, אני בריון, אני גיבור, אני מדיטציה, אני, אני. זה להסכים לשמוע להקשיב לשני, להסכים לעשות משהו בשביל אחר, כולם, כולנו, כל העמים, כל העדות, אה, אה, לעבוד על כעסים, לעבוד על אגו, לעבוד על גאווה, לעבוד על אה, הרצון לאכול מהר, לא, תניח רגע את הכפית, חכה רגע, לא, אוה, תניח, שב יפה, תדבר בין כפית לכפית, המון דברים שדע לפני מי אתה עומד, יש מישהו גדול, הרבה יותר ממך, שנתן לך אוויר, נתן לך נשמה, תגיד לו תודה ב, אם אתה דתי, בשפה שלך, אם אתה... מאומה אחרת בסגנון שלך, תניח רגע את הכפית. זאת אומרת, אל תהיה אגואיסט, אל תהיה, אוקיי? הדברים האלה, אם לא תיתן להם מענה, אז לא משנה איזה מדיטציות נעשה ואיזה סדנה נעשה, זה רק לי ורק לי ורק לי, יהיו להם גם תוצאות והשלכות פה בעולם מול אדם אחר שיגיד לא טוב לי עם האיש הזה. הוא דואג רק לו. מה זה אגואיסט? לי. זה משהו שקשור כבר לנשמה. זהו. מדהים. ברמות אני כל פעם פוגשת אותך אני פוגשת אותך הרבה ואני כל פעם <laughs> בהלם ובשוק מכמות הידע שיש לך אני לאחרונה התחלתי לקרוא קבלה ופתאום כשאני התחלתי לקרוא ולהעמיק ואני שומעת אותך דברים מסתדרים לי בצורה פשוט יוצאת דופן ואני מאוד מאוד שמחה על השיחה הזאתי אני ארצה להוסיף לגבי זה שאנשים שואלים למה עכשיו למה עכשיו אחרי 20 שנה שקרה המקרה אני עכשיו מרגיש אה, את המחלה הזאת ומעבר לדברים המאוד נכונים שאמרת בעיניי יש גם עניין של חיוניות האיבר זאת אומרת זה שעברת איזושהי טראומה והדחקת אותה ושמת אותה באיזה פינה ועבדת על עצמך על הגוף אתה לא יכול לעבוד ועוד עשרים שנה כשהחיוניות של האיבר והכתובת של איפה הטראומה הזו צריכה להיות זה יצוץ וזה יכול לצוץ בסרטן וכמו שאמרת הסרטן נותן את אותות אותותיו הרבה לפני אנחנו פשוט חושבים שאנחנו גיבורים גדולים ואנחנו מתעלמים מעייפות הכרונית אנחנו מתעלמים מכאבי בטן אנחנו מתעלמים מכאבי ראש חוזרים מפצעים חוזרים ואני אומרת כאילו תכיל רבאק היו את כל הסימנים קודם איך לא פתח את העיניים קודם וזה משהו שמאוד מאוד חשוב לי להעביר הלאה העניין הזה של מנע אני מגיעה אליך אני דואגת קודם כל שיהיה לי לפחות לפחות פעם פעמיים מליאקים בחודש <laughs> כדי לשמור על הגוף ולשמור על, על כל הדבר הזה שאמרת נפש רוח נשמה כי באמת בעיניי אתה נותן מענה לכל הדבר הזה ואני מרגישה אצלך באמת התעוררות גדולה וכשאני מדברת על זה עם אנשים לפעמים זה נשמע להם נורא רחוק זה כאילו על מה את מדברת זה? זה נשמע דמיוני ואנשים לא מבינים עד שלא יושבים אצלך לא מבינים כמה הדבר הזה מציאותי ריאלי והכרחי אז קודם כל מהמקום שלי אני תמיד אומרת לך תודה ענקית על כל מה שאתה עושה עבורי וזה מביא אותי לעוד שאלה אליקים אתה פצצת אנרגיה אתה בקליניקה שלך מהבוקר עד השעות הקטנות של הלילה יש לך כמויות של אנשים ואני אגיד לך עוד משהו אני הייתי בטוחה שאני נורא מיוחדת אני נכנסתי לאליקים לקליניקה תודה רבה נכנסתי לאליקים לקליניקה במשך שעה שעתיים הבן אדם נותן את כל הלב כדי שאני ארגיש טוב כדי שיהיה לי את, את הרוח במפרשים את הרצון להתקדם את הבריאות בגוף ואז אני יושבת עם עוד uh, מטופלים שלך וכולם מרגישים ככה איך אתה במ� כאילו אני מרגישה שיש לך 50 שעות ביממה איך במשך כל כך הרבה זמן, יש לך כל כך הרבה אנרגיה לתת לאנשים. איך אתה ממלא את עצמך בזה? איך אפשר גם להגיע לרמות אנרגיה כאלה? קודם כל, חייב להיות אה, אה, ישר ולומר שכנראה נולדתי עם זה. נולדתי עם מתנה של רצון אינסופי להגיע למשהו רעב אינסופי. וזה היה מגיל קטן, וזה הרבה קיבלתי בבית, והרבה רבי נחמן שעבר בבית. כמו שהתחלנו את השיחה, אני צאצא, אני דור שמיני שלו, סבתא שלי שחיה, היא דור שישי. זאת אומרת, היא נינה של נכדה. והיא סוגרת לנו, הוא נפטר לפני 200 ו-13 שנה, והיא בת 100 ומשהו. היא <אח> אם הייתה תינוקת והיא ראתה מישהו בת 100, אז היא סוגרת את כל ה-200. והיא העבירה לנו את העניין הזה, לא משנה מה היא עברה, את רואה שהנפש היא מחוברת למשהו מאוד חזק, אז הלמטה גם מסתדר. זאת אומרת, הגוף ייגרר אחרי מי שמנצח. אם הגוף הוא המנצח, אז הנפש והכל, הכל, אין, לא יודע מה לעשות עם עצמי והכל. ואני יכול אבל כן לומר שעברתי גם דברים בחיים, ולמרות שקיבלתי את כל המתנות, לא אמרתי, קיבלתי מתנה, יופי, אני אסמוך על זה ואני אנוח. לא. התייחסתי לזה ברצינות, גם ימים שלא היה בא לי לקום מהכיסא, אנשים יגידו, טוב, אז אם נולדת עם זה, ונולדת עם אנרגיה ורצון, אז בסדר. לא, זה לא בסדר. בגלל שיכולתי... לומר, נולדתי עם זה, כרגע רע לי, אז אני אשאר על הכורסה ושאשתי תעבוד, שהם יסתדרו, שאנשים יתמכו בי או כאלה דברים, את יודעת, שהאימא תלך והוא ילך והוא ירים את הטלפון לבדוק איפה יש תור לרופא. הייתי מאוד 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 רציני ועבדתי אה, תחת אה, לחץ, תחת ימים קשים, סחפתי ארגזים, מדבר איתך לא חד פעמי, יש אנשים שנגיד עשו חד פעמי ומספרים, כן, גם אני התאמצתי. לא, חייתי הרבה שנים תחת עומס. אה, עומס פיזי, עבדתי בשיפוצים, סחבתי, עשיתי טיח בדירות, ריצוף, ארונות חשמל, גבס סחבתי בעצמי בשביל לחסוך, את יודעת, הרמתי ריצוף, קרמיקות, קומות, ארבע קומות עם הגבת, לנגב את הזיעה ולעלות ולרדת. אתה יודע, ברכיים, עניינים כבר, עברתי שני תוכי כלה. עשיתי דברים הזויים בשביל להיות רציני, קמתי בלילות, ישנתי שעתיים בלילה בשביל להביא פרנסה הביתה בשביל ללמוד, גם הלימודים שלמדתי. הייתי תולה את הפתקים על הקירות ומסתכל על זה, שיטות למידה, מסתכל הולך הלוך חזור עד שזה נכנס, זה תוך כדי הפסיעות שהיה חלק ממני במערכות, הכנסתי את המידע לתאים, לדם. פינטסטי איך אני עושה את זה, איך מגיעים לריכוז אבסולוטי שאני לא שומע דברים מסביב, איך להתאמן וללמוד בלי מזגן, לא להתייחס לזה, ואיך כל מיני דברים הזויים, להתאמן בקור, השקעתי את כל מה שאני יכול בשביל להיות אה, מה שאני הייתי עושה, טיפולים אה, לשפורברת של האמבטיה, לדבר, אוקיי, הייתי מדבר לעצים, הייתי הולך ב, ברמות אה, מאוד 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 פיזיות, ועומס של, אתה יודעת, מים קרים ומים חמים בשביל להיות רציני, ועברתי מספיק דברים בשביל לומר... לא צריך, את יודעת, לחפש לעבור דברים קשים, אבל עברתי דברים מאתגרים מאוד בחיי, שזה לא ככה זרם. ו וכל הזמן אמרתי, מה עוד אפשר? מה עוד אפשר? מה עוד אפשר? ויש לי מספיק אנשים שאני מכיר, שאני אומר להם את הדברים, וכאילו עושים תנועה כזאת, מי אמר שזה יעזור? <laughs> בסדר, לך קל לומר את זה. לא עברת כלום בחיים. לא בא לי לספר להם מה הסיפורים, להיות, להתעסק במסכנות ולשווק את זה. זאת לא, אומרת, תסתכל לי בעיניים. אני יודע מה אתה עובר. תרחם על עצמך. אמרתי לך שבוע שעבר לעשות רק כך וכך, רק לעשות הליכה, רק... גם את זה אני לא יכול. אני מבין שהוא לא יכול, אני מבין את המקום הזה כי הייתי שם. הייתי שם, והייתי אצל פסיכיאטר, והייתי אצל חרדות והתקפים ודיכאון, והייתי שם, אבל... כל הזמן בער בי, אליה, אם לא בשביל זה באת לעולם. לא באת לעולם להיות עצוב. לא באת לעולם לעבור חרדה. לא באת לעולם שהשיא שלך זה הדיכאון. יש פה משהו אחר. תעשה משהו. וקמתי בלילות, וחשבתי, והסתובבתי בשנונה לחזור. שהילדים יש לו, אמרתי, ריבונו שלה, מה עוד אפשר לעשות? תביא, לא, לא ייתכן שהבאת אותי רק לסבול. זאת אומרת, לקחתי את הכלים שקיבלתי. קיבלתי מרבי נחמן כלים. אבא שלי הוא רב גדול. והייתי שומע את השיעורים, את המסרים, ואני פותח את הספר לבד, ואני אתה רואה שמה שאפשר להגיע כולנו, כולל המיקרופון הזה, יכול להגיע לדרגה. הוא יכול לבחור מי ידבר אליו. <laughs> ולא <ו> <laughs> לזלזל בזה. ואני רוצה לומר לך משהו. לא אני קיבלתי מתנה. כולנו קיבלנו מתנות. וכל אחד שיסתכל בקערה שלו מהמתנה שלו, מה הוא מיוחד בו, ואם הוא מזלזל בזה, ואם הוא, הוא כזה, אוקיי, אולי מחר, רק כשאני אשיג את זה, את זה, אז כולנו יכולים לעשות כל יום הליכה. מי שכואב לו הברכיים יכול לעשות שחייה, מי שלא יכול לעשות שחייה יכול להזיז טיפה את הידיים. מה כן אפשר לעשות? זו השאלה. יש דברים שאסור לעשות, אוקיי? אדם שמוגבל מעקב מחלה או משהו. אבל למדתי איזו שיטה, קראו לזה מתיחות פונקציונליות. אוקיי. שנה שעברה הגיע איזה מומחה לארץ מאנגליה, דוקטור אייל אדרמן, אוה, oh, הזכרתי בשם, אוניברסיטת תל אביב, הלכנו ככה ללמוד. עוד איזה קורס מעניין. מה הקורס? שהוא טוען שגם אדם שיש לו שבר ונקע, פ הגבס, ואז מה הוא צריך לעשות עם עצמו בינתיים? לא לזוז? לא יודע. לא לזוז. <laughs> <laughs> יפה okay. שזה <שתי> יצא לך. <laughs> לנוח, תנוח קצת, לאט-לאט. הוא אומר, לא, סיימת את הגבס, חזרת הביתה, תתחיל להניע את היד. <laughs> יש לו מחקרים על זה, הוא... הכל מדעי אצלו. והוא עשה לי, אמרתי, מה? כולם התחילו לצעוק, מה פתאום? רגע, שתן לזה זה להתאחה עקום. כל אחד הביא סיפורים. אמרו שאם זזים זה יהיה עקום, ואם זה... מי אמר לכם, נתחיל לזוז ככה? <laughs> תזוז. יש לו שיטת ריפוי מאוד שמתאימה לכל גיל, לכל אדם. מה עושים? והבנתי ממנו עוד... עכשיו, אני בדרך חושף המון מידעים מהמון אנשים, מורים ומאסטרים, מכל אחד לקחתי. ואתה מבין בסוף על עצמי מה עבד. אני התאמנתי עם עצמי, אני עדיין מתאמן עם עצמי. ויש לי מספיק אנשים שאני רואה מה עובד הכי טוב, מה עובד עליו הכי טוב. לא בטוח שמה ש... זה לא אוניברסלי, אני מנסה להלביש לאנשים כלי בשבילו. המחנה המשותף, תהיו רציניים. העצלות. היא תוקפת את כולנו, זה לא התירוץ שלך שאתה אומר לי אני עצלן, אני לא יודע איך, אני מכור, כולנו מכורים, כולנו מכורים לשבת על הכרוסה, ואדם שמכור או אורכוהוליק רוצה רק לעבוד, הוא גם מכור ל... כולנו מכורים למשהו שהוא לא... אנחנו רוצים כיף, מה הכי כיף? לנוח, לראות סרט, לכל פופקורן, לשוט בים שמשרתים, יעשו לך, אתה יודע, אפשר לעשות מנוי לחדר כושר ולצפות שמישהו יבוא וירים לך את הרגליים, <coughs> ויזיז לך את הידיים, וישחה בשבילך, זה מה שאנחנו מצפים ב... ב, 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 ב כי טבע יצר לב האדם ר ומבחינתנו, רק, יצר מחשבות ליבם רק, רק כל היום. כתוב ויתעצב השם אל ליבו, אשר עשה את האדם. למה? כי יצר, כי הוא יודע, כי ידעתי את יצרם, כי יצרם, כאילו, הוא, הוא יצר לנו יצר מיוחד, שמושך אותנו לאדמה. אז מה אתה רוצה? לא, אבל גם נתתי לכם יצר שמושך אתכם למעלה. תחליט שאתה מושך את עצמך, כמו סוס, אומר אבי נחמן, יש לנו שני חבלים, תמשוך לפה, תמשוך, אתה יכול למשוך עובדה. את ואני יכולים עכשיו, אני יכול להרים צריכה עכשיו במיקרופון הזה או לא? אני מעדיפה שלא, אליה. אבל אלי אני יכול או לא? אתה יכול. למה אני לא עושה את זה? כי אני בוחר לא לעשות את זה. <coughs> אז אני יכול גם לבחור עוד דברים מעבר. אתם יודעים מה טוב לכם, כולנו יודעים, נכון, אין כוח תמיד ואין תמיד את האופציה, אבל לרקוד בבית שתי דקות, אפשר? <coughs> אז <coughs> למה להשאיר את היום עצוב? לא, אני ארקוד רק כש... כשיסתדר, כשיקבלו אותי לעבודה, כשאני אמצא בן זוג, כשאין לי כסף. לא, אתה יכול עכשיו. אנחנו יכולים עכשיו, אנחנו לא עושים את זה. ואני אומר לה שכל דבר כזה פשוט, לא משנה איזה טכניקה אני אתן, יש אנשים שמחפשים, רגע, זה הטכניקה שלך? יש לי טכניקות מאוד כבדות, מאוד, מאוד מסורבלות, <laughs> ויש לי טכניקות מאוד פשוטות, ואני אומר לך, שהמון פעמים הפשוט הוא המנצח. <laughs> ידע, בשעת חרדה, רגע, מה הידע? בוא נעביר לי איזה דף, רגע, מה עושים עכשיו? רגע, לקחת נשימה, להוציא, להכניס, דרך אף, כי אף יותר... יש דברים פשוטים, סליחה, יש דברים פשוטים שאנחנו לא עושים אותם. אז אני אומר, אני התייחסתי ברצינ ולמדתי ועשיתי וסיימתי משהו, ראיתי שאני טוב בו, ראיתי שאני יכול להכניס עוד משהו למאגר, אז הכנסתי עוד משהו. אז למדתי גרפולוגיה, אבל ראיתי שאני יכול ללמוד עוד משהו. אז למדתי קריאת תווי פנים, ראיתי שאני יכול ללכת לעוד מומחה לקריאת תווי פנים, ולעוד אחד, ולעוד שפת גוף, ולעוד ולעוד קריאת כווי, ולעוד שיטה של גרפולוגיה, ולעוד שיטה של דיקור, למדתי ארבעה סוגי דיקורים. כמה מורים, ולמדתי ככה, ו... מה זה, לה... אני לא גאה בזה ו שלא יחפש מה השכן שלו, שיבדוק טוב מה היהלום שמסתתר בו, שיתייחס לזה ברצינות, שיעשה רק צעד אחד, למחרת רק שני צעדים. מי ביקש ממך באותו יום להתפרע? <laughs> לאט, כמו שהוא אמר באמת, לאט, משהו טוב יקרה. תן לנחל לזוז, תזוז, תזוז, תזוזו. מדהים. אז euh, אני אדבר קצת euh, על משהו מעצמי. אני כשהייתי בתוך העולם הזה באופן מאוד אינטנסיבי של נשק, Uh, הייתי בטוחה באיזשהו מקום שאולי זה הייעוד שלי uh, אתה יודע לירות לקדם נשים uh, יורות נשק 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 אממה זאת הייתה תקופה לא פשוטה בחיי במילים זהירות נקרא לזה אני הייתי מאוד מצוברחת מאוד מדוכאת היה לי מאוד קשה לקום בבוקר התנהגויות מאוד רעילות ו... פתאום בשנתיים וחצי האחרונות עבדתי קשה מאוד על התהליך ריפוי שלי ועל עצמי ולגלות את עצמי ומתוך מתור סליחה הייתי אדם שהיה לו מאוד מאוד קשה בבוקר לקום או להירדם בלילה ופתאום כשאני מרגישה שאני עושה את השליחות שלי ואת היעד שלי ואני מוסיפה טוב לעולם הזה אבל לא סתם טוב את הטוב שלי את היהלום שלי יש לי אנרגיה יש לי רצון לקום. אתה מרגיש שאצלך זה גם מגיע ממקום הזה של שליחות, של הגשמה, שאתה עושה את מה שאתה כל כך מאמין בו? כן. איזה יופי. אדם שעושה משהו שהוא לא מקשים את עצמו, יש לזה תאריך תפוקה. העצבות בסוף תגיע. זאת אומרת, אדם יכול לתפוס עצמו מגיל 70. יש כאלו שהייעוד שלהם לא חייב להיות לעמוד על הר גבוה ולהיות ראש הכפר. כן, הייעוד שלהם לעבוד בחברה ולהיות עם אנשים אחרים. למה? כי הייעוד שלו לתקן את הקטע החברתי שבו, החברותי והחברתי, שהוא לא תיקן את זה פעם, mm. והוא ירד לפה כרגע להיות כן באזור של הנהלת חשבונות עם עוד כמה אנשים, ומספיק שהוא משמח עוד כמה אנשים, ומרגיע את עצמו. נגיד שפעם הוא היה היפר, ותוך כדי שהיה היפר עד זז איתי והפריע לכולם, ופתאום הוא מול מחשב, הוא איש מסודר, ויכול להיות עוד משהו, שהעניין שלו, התיקון שלו זה רק לזמן, יכול להיות שעוד חמש שנים, משהו יתחיל להציג... להציק לו, וכן, אז הוא יכול להחליף למשהו אחר. אין שום בעיה שהוא יהיה רקדן או דייק פתאום. מורה לשיאצו וליוגה, אין שום בעיה. זאת אומרת, מה שהלב שלכם מנגן לכם, תעשו ותצליחו. רק מה? אנחנו צריכים להבדיל בין אם זה מגיע מקינה, בא לי להיות גם. יש כל מיני תוכניות, אה, אה, תחרויות זמר ושירה, שכל מיני ילדים וילדות, נערים ונערות, רואים, אומרים, גם אני רוצה להיות כמו... נועה קירל. כולנו no, את, הירי, את זה, אתה יודע, היא מדהימה, אז... אבל זה היהלום שלה, אתה מבין? יכול להיות שיש עוד uh, בנים ובנות שבאמת זה היה היהלום שלהם והייעוד שלהם, אבל אני מרגישה שהרבה מאוד כאילו מבטלים את עצמם על מנת להיות הכוכב הזה שהם רוצים להיות. אז בואו נגיד שהרצון שלנו להיות כוכב למי שיש רצון כזה, יש כאלה שאינם רצון כזה. צריכים לבדוק למה אין לך רצון, האם אין לך רצון כי הביטחון העצמי, אתה מפחד שאם תהיה למעלה יקרה משהו וידרכו עליך ולא יכבדו אותך? או כי אתה פשוט אדם רגוע ומבחינתך אתה לא אמור להיות שם שזה גם בסדר שזה כי גם לא כולנו אמורים להיות על במות. במה זה עוד עניין זה צריך כושר מנהיגות יכולת מנהיגות. אני מדבר אם יש לך יכולת מנהיגות אל תרסק את עצמך אל סרס את זה מה שנקרא. אל תיאבש אתה כן תהיה תבדוק למה אתה לא רוצה להיות אבל אדם שרוצה להיות ורוצה להיות והוא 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 והוא, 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 והוא יעמוד שם ונרקסיזם ולהיות מגלומן אנחנו לא, לא מדברים על הדבר הזה אבל בנוסף יש ביטוי בגמרא במקום שאין איש תהיה איש, זאת אומרת, אם אתה היחיד שיכול להציל את העסק, או יש לך, קיבלת מתנה להיות משהו מיוחד, אל תאמר, לא, אני מצטנע, לא רוצה שלהיות שלה זה, בלי גאווה, רוצה ענווה. לא, אם אתה יכול להיות רופא ואתה מנתח ואתה רואה שיש פה איזה עורק, איזה משהו, אל תגיד ענווה, רוץ תעשה משהו. זאת אומרת, לא צריכים להגיע לעורקים, מספיק, אם אני יכול לעזור למישהו ואני אגיד, למה לבלוט? למה לעלות פוסט כזה? אבל אם זה מגיע מהמקום, יש לך מה לומר? אתה לא, אם אתה יושב ומתחפש לעלות פוסט, מה אני אעלה, מה אני ארשום, אני חייב לעלות, לא. אם יש לך מה לומר ואתה מצטנע, זה לא בסדר. נתנו לך להשקות את הגן, תשקה את הגן. כן, אבל אז יגידו, לא, לא יגידו. ומי שיגיד, שיגיד, שיגיד תמיד לא אומרים, נכון? יש לך משהו לומר, תאמר. יש לך יכולת הנהגה, תעשה. יש לך יכולת, יש לך יהלום שבך, לא, אין לי יהלום, אני רוצה יהלום כמו של השכן. אז צפה פגיעה. בדיוק. זה לא יע לנגן בכינור, יש כל מיני מקומות שמכריחים, ויכול להיות שהוא ידע לנגן, יהיה חסר שם נשמה. מדהים. כי זה לא שלו. יש הרבה אנשים, את יכולה לקחת, לעשות סקר קורסים. מתוך קורס של 30 איש שלומדים משהו, כמה מטפלים טובים יצאו משם, או כמה בכלל יהיו מטפלים. או לא כמה מה. יפתחו קליניקה משם, מעטים, נכון? נכון. אז זה לא הלך לפח מה שלמדו, כן? זה למידה, אנחנו מתקדמים, וזה עושה טוב למוח, ואנחנו נהיים יותר טובים, וכן נוכל לעזור על הדרך למישהו. אבל כמה יוצאים, זה שהוא נ הוא אומר, רק חסר לי תעודת הסמכה, או רק ח... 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 חסרות לי כמה טכניקות, הוא הולך לכזה מקום, הגישה שלו היא שונה. רואים, הוא מקליט, הוא מצלם, הוא כותב, חוזר הביתה, הוא עושה משהו, רק היה צריך לעבור שם את התחנה, לסוף, ללכת הלאה. זה אדם שעשה את היהלום שלו. אדם ששמע שמישהו מצליח והוא למד קורס כזה וכזה, טוב, גם אני הולך, אני אהיה כמוהו, אתה לא תהיה כמוהו בחיים, אתה במרדף שלא תעשי לו ממש. אני גם חושבת שצמצום ויהירות, שהם שתי קצוות. של אותו הדבר זאת אומרת אני חושבת שאם אנחנו מסתכלים תמיד על שני הקיצונים זה תמיד אותו הדבר זה תמיד אותה המחלה אני אקרא לזה הרי בעיניי ענווה או ענווה אני לא סגורה איך אומרים את זה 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 לדעת מי אתה ולא לצרוח את זה אבל לעשות את זה מהמקום הטוב מהמקום הנכון שאתה יודע מה אתה שווה אתה יודע מה יש לך לתת וזה לא שחצנות אני חושבת שהצמצום הזה או הסגפנות הזאתי היא הקיצון המדויק של יהירות אבל אותו הדבר בדיוק יושב החוסר אונים של הנשמה שלנו אם אנחנו צריכים לצעוק את זה או שאנחנו צריכים לשתוק את זה זה בדיוק אותו הדבר ואם אני יודעת לתת ביטוי לאור המיוחד שבי זאת, זאת ענווה בעיניי זה, אני עושה את זה מתוך מקום שאני מאוד בטוחה בעצמי אני יודעת מה עברתי בניתי את עצמי וכרגע אני יכולה לתת ולעזור לאחרים כי זה היהלום המיוחד שלי ואני חושבת שכל אחד ששומע את הפודקאסט הזה צריך לבדוק איפה המקום הזה? אולי הוא עוד לא גילה אותו גם. איפה המקום הזה שבו אתם מרגישים בטוחים, נכונים, שאתם יודעים, אתם קמים בבוקר, קופצים מהמיטה, כי יש לכם שליחות בתוך הדבר הזה. ואני זוכרת לפני, אני חושבת אולי שלוש שנים, ישבתי ברכב מתוסכלת, החזקתי את הראש ואמרתי ריבונו של העולם, למה? מה אני עושה פה בכלל? מה אני שווה בכלל? מה אני סתם בשר ודם? נולדתי כדי למות? כדי להתרבות? למה? ופתאום אני כל כך שמחה על הרגע הכואב הזה כי כן, אני אומרת הנה, הנה, פנית לבורא עולם, קיבלת תשובה ואני חושבת שיש בזה כוח אדיר ועכשיו אני גם אעבור לעוד משהו אצלך אני הגעתי אליך ללמוד אודישן עזרת לי בטכניקות למידה אני עזרתי אליך לייעוץ עסקי כשהייתי צריכה אמ, עזרה והכוונה בעולם העסקי אני הגעתי אליך בהתקף חרדה אני הגעתי אליך לדבר על המשפחה שלי האם להזמין לחתונה האם לא להזמין לחתונה אתה לא אמרת לי מה לעשות אתה נתת לי לגלות לבד מה לעשות דרך מדיטציה מאוד מאוד עמוקה אני באתי אליך עם בעיות פיזיות גופניות כמעט עם כל אה, מקרה של החיים נקרא לזה אני הגעתי אליך וקיבלתי מענה ואני חושבת שזה דבר אדיר שאנשים יכולים להגיע אליך עם פחדים עם כעסים עם מחלות עם רגשות לא מעובדים עם טראומות לא מעובדות ולקבל הדבר הזה מענה ולכן אני רוצה שניתן למאזינים שלנו כאן איזושהי תקווה וטעימה מהדבר הזה שאתה מביא לעולם אז אם אני עכשיו אדם מאוד פחדן אילו דברים אני יכולה לעשות כדי להתחיל להתגבר על פחד שאני מרגישה משותקת ולא יכולה לזוז ונראה לי שלעולם אני לא אצליח להתגבר על הפחד הזה. פוביה מטורפת, מה עושים? אז קודם כל אה, יש הבדל בין פוביה, חרדה, פניקה, פחד לא בגלל משחקי מילים פוביה, ככה נגיד, במהירות, זה משהו מסוים, אדם שיש לו פוביה ממעלית, אז ברגע שעולה במדרגות, הכל בסדר. פוביה מטיסות, אל תטוס, הכל בסדר, נכון? פוביה מדג גדול, אז אל, אל תאכל דגים גדולים. פוביה מתעניינים, אל תסחה במים. אז פתרנו את הבעיה, הוא לא צריך טיפול, הוא הולך טיפול רק במידה והוא עובד במקום כזה, שכל הזמן צריכים לעלות עם מעלית, או שהוא עובר עבודה. או שהוא מרגיש פספוס גדול כן. מאוד בעולם על גם. אבל לא בטוח שהוא הולך לטיפול, לצער הולכים לטיפול כשכואב את השם, <laughs> אף אחד לא הולך, טיפול שגרתי, <laughs> אולי יש כאלה מסודרים מאוד, יש טיפה משהו, יש כאלה, אולי שיננית, אולי בדיקה, אבל מי הולך ל... יש כאב, כאב שיניים, תראה לך שלא היה כאב שיניים. את יודעת שהייתי ב... בנושא הלאום, על ראש השנה וכל זה, אז יש גז. ואנחנו לא יודעים אם הגז דולף או לא, כי אין ריח. אבל מישהו אמר, אבל אין ריח. אז מישהו אמר, אני לא בדקתי את זה, זה המצאה, פיתוח ישראלי, להוסיף ריח לגז. אין באמת ריח לגז, לא בדקתי את זה, אני לא יודע. אבל הוא אומר, אין פה ריח, יש דליפה. כאילו, תסגור מהר את הגז, אם תשים גבוהו, החדר מתפוצץ. צריך לבדוק את זה, באמת, היה לי זמן להסתכל לגוגל, אם זה ריח... אבל נניח שבשביל לצורך לך המטאפורה, שזה יפה, אילו לא היה ריח לגז, לא היינו יודעים. אז אילו לא היה כאב לשן, לא היינו יודע לצערנו, הכאב בנפש מגיע רק כשיש כבר נפילה רצינית. אם הוא היה מגיע בתחילה, הכאב, היה לו ממש כאב, כמו כאב שיניים, היינו הולכים לטפל מיד בבעיות של כעס, תפסיק לצעוק בבית, תפסיק לפחד, היינו עושים משהו. אז, פוביה זה ממשהו ספציפי. פחד, זה יכול להיות רק ממשהו עתידי. פחד מטיסה, פחד מהמשפט, פחד מההרצאה. אז אל תלך להרצאה, אז אל תלך לפה, או אין מה לעשות, לפעמים זימנו אותך למקום מפחיד, אז יש פחד ממשהו עתיד חרדה לעומת זאת, או פאניקה, זה יכול להיות בלי שום הסבר, אתה לא יודע מה זה. אני טריגר הדליק, לא הדליק, מה זה, אני לא יודע מה זה. אם היינו יודעים, אתה מפחד מחתול? אני תופס לחתול, ילד, את החתול, יאללה, תעבור את הכביש, זהו, הסתדרנו. אתה מפחד מכלב ברחוב? בא על הכלב, תופס אותו ואתה עובר בעוד יפה. מה את עושה עם חרדה? אז אנחנו בעיקר, מה ששאלת, תקני אותי אם אני טועה, את מתכוונת על התקפי פאניקה או חרדה. כן. כי אם אנחנו מדברים על פחד, פשוט תמנע את הפחד באמצעות, או שתלמד לשחות. אבל לא מישהו רוצה גם, לי, אני ל� אז, אז היה מאוד קשה, אבל הלכתי להחזיק נחש, חשבתי שאני יחזיק את הלב. עשית פעילות כלשהי עם הנחש, וסיימת באותו רגע. אז זה לא יתקוף אותך יותר הפחד הזה, כי התגברת עליו. אז בדיוק, אז אני שואלת גם... אבל חרדה היא מגיעה שוב ושוב. זהו, זה בדיוק העניין. אז אם עכשיו אני... בוא נמקד את השאלה וניקח את זה להתקפי חרדה. אם יש לנו עכשיו מאזינים בקהל שבאמת חווים איזה התקף חרדה מטורף, והם לא יודעים מה לעשות, הם מרגישים, אתה יודע, זה מרגיש כמו התקף לב. אוקיי Um, קודם כל יש לי כל מיני סרטונים של הדברים הקצרים האלה, את יודעת, אני כל הדברים הקצרים אשתדל להוציא החוצה. Um, למרות שהבנתי שאולי עדיף לצעוק כל פעם את אותו סרטון, רק בווליום אחרי, לצעוק תעשו את זה כבר. כי בסוף מרוב מידע אנשים, את יודעת, אבל עדיין um, אני יכול לתת פה uh, שני דברים uh, חזקים שהם שונים בסגנון, שאנשים ישתמשו בהם. אדם שיש לו התקף חרדה חזק. זה בעצם משהו בלתי מוגדר, שהוא לא יודע איפה זה, אם זה היה פצע או היה סם פלסטר, נכון? הוא לא יודע להסביר מה זה, לפעמים הוא כן יודע להסביר, זה חרדה בגלל בשורה לא טובה. אז זו מחשבה טורדנית שהגיעה עקב אירוע, ברגע שהמחשבה תיפתר החרדה תלך, כי חרדה זה בעצם כפתור. נכון. קרה משהו, אבל לפעמים אנחנו לא שמים לב שקרה משהו, כי טריגר הדליק, כי דומה למשהו שהיה באירוע של משהו, כמו פוסט טראומה. אז בוא נגיד שאדם יש לו התקף חרדה, מבריאות הנה עוד פעם מגיע הדופק הנה עוד רגע זה הולך להיות עוד פעם עוד פעם יש לי יובש בפה uh, כי יש הרבה סוגי חרדות יש חרדה מנטישה חרדת נטישה חרדת מבחנים חרדת uh, הרצאה אז שוב חרדת מבחנים חרדת זה מקסימום אל תלמד <coughs> אז, אז צריכים לדבר על זה יותר ארוך מה לעשות אבל בכללי קחו את מה שאני אומר לחרדה אדם ידע מה זה התקף חרדה משהו לא טוב קורה איתו רוצה להחזיר דופק לרגיל בעצם הוא היה צריך להיכנס למוח ולדפוק להגיד לו זה בסדר אני אפשר להירגע, אין, אין אויבים באמת. אז איך אנחנו נכנסים למוח ואומרים לו את זה, תירגע, הכל בסדר. כי זה מערכות של, של, של גוף, ש, שזה מערכת אה, סימפתטית, שככה היא מגיבה, בשביל שאם באמת יש, יש בוא נברח. ואם נחליט שאנחנו כל הזמן בסאטלה ולוקחים כדורי הרגעה, חלילה, אם תהיה אזעקה ויורים טילים, לא נברח. אנחנו נישאר בחוץ, ככה, בעירום, מול ה... ב, בלי מגנלה. זה כן טוב, רק צריך לדבר עם המוח, עכשיו זה בסדר, בוא תרגיע. אז בוא ניתן משהו לדבר עם המוח שעכשיו זה בסדר. הדבר הר כמו שיש EFT עם טיפופים, אוקיי? שלקחו קצת מרפואה סינית וזה בעצם בוא נמסגר את הבעיה. כי כל עוד שלא ממסגרים את הבעיה היא יכולה להגיע מימין, האויב יכול להגיע מפה, מפה, מפה ומפה, שזה הדבר הכי גרוע שיש. וזו חרדה, hey, מה יהיה, מה עם זה, והנה גם זה גם זה. אז אם אנחנו ממסגרים, אז יותר מזה לא יכול להיות, נכון? אז אנחנו דבר ראשון נכריז ממה אנחנו סובלים. ניתן לו השם. בזמן ההתקף? בזמן ההתקף. מה אני סובל? מה הכתובת של מה אני סובל? מה הגודל? מה הכמות? מה האויבים? הדבר השני, אנחנו נאחל לעצמנו, מה המשאלה? מה, מה היינו רוצים? שיחליף את המצב. והמצב השלישי, הפ, הפעולה השלישית, אני גם אכריז על מה כבר קרה שקורה עכשיו בהווה. איזה כיף אני מרגיש טוב. אז עוד פעם, הראשון, רע לי, אני לא מרגיש טוב, טה-טה-טה-טה-טה. לספר כל מה שקורה. להבין את הבעיה. לומר אותה בפה. אוקיי. בכל, בווליום. לעצמך כאילו. כן, לעצמי, להכריז. אני סובל ככה, ואני עומד ככה, וקורא ככה. הש... התנ"כת הקטנה, המצב השני, ואני רוצה להרגיש כך וכך, אני רוצה להרגיש טוב, וזכותי לנשום עכשיו, מה אני רוצה, מה אני מאחל לעצמי. הדבר השלישי, המצב השלישי, אני כבר אומר, אני מרגיש טוב. עכשיו, בהווה, אוקיי? אז אני אראה איך עושים את זה. אוקיי. Okay. יש מצב שנקרא מצב הגורילה, למדו את זה מגורילה. גורילה לפני שהיא תוקפת, יש רואים שהיא מתופפת על, על בית החזה, אז יודעים, זו סכנה, היא כאילו מרימה לעצמה, מרימה ועוד רגע היא תוקפת. אז אני שילבתי, הדבר הזה הוא יותר מתאים לאנרגיה, להרים אנרגיה, אבל אני שילבתי בין לבין. כי חרדה זה זו אנרגיה, אנרגיה מתפרצת, זה... אדרנלין. הכל, הכל מתפוצץ, כן, אדרנלין לא נורמל, קורטיזול יש בדם, אדרנלין בדם, הבן אדם, הפה מתייבש, הכל... למה הפה מתייבש? זה כמו סיר, שהוא עובד על אש והוא אכל את כל הנוזלים, mm. הכל מתייבש, כאילו אין, עוד דקה מתפוצץ כבר, לחץ דם, הכל עולם. אז קודם כל, תוך כדי הלחץ, לפסק טיפה רגליים, אני לא אעמוד פה, אבל תדמיינו שאני <laughs> עומד, לפסק טיפה רגליים, לעשות ככה את האצבעות, ולא כמו אגרוף רגיל שלא נפצע את עצמנו ככה. ואז אני מתחיל לתופף על עצמי ככה בסגנון שאני קצת עצוב אפילו. <coughs> אני, <coughs> עדיין לא אנרגטי. ואז אני אומר, אני סובל או סובלת מחרדה, אני לא נושם טוב, הפה שלי מתייבש, אין לי כוח כבר, זה נראה לי שאף אחד לא יכול לעזור לי. ניסיתי המון דברים, זה אין, זה כל הזמן תוקף אותי, למה לי החיים האלה? לדבר, תספרו את כל מה שיש לכם. מסגרתם, אין יותר אויב. לפתוח ידיים, אני מקווה שרואים עם המצלמה, לפתוח ידיים מעין קופת צדקה, כאילו אני כלי שרוצה לקבל אור משמיים, ולקחת קצת את הגוף, כאילו עומדים על הר לקחת נשימה עמוקה מהאף, ולדמיין שאנחנו מכניסים אור וכוח מהראש, כאן, יש כאן שקע, נכנס, והולך לקפות הידיים, ככה. לעצור את האוויר, ולהוציא, ולעמוד אבל קצת אחורה. אני בשליטה, אני עומד אחורה, לא אכפת לי אם יש דופק גבוה. לא אכפת לי למות, לא אכפת לי כלום. אני עושה את זה, אוקיי? ללכת על ה... לא אכפת לי יותר, זהו. ואז נשימה השנייה. נשמע שלישית, סיימנו עוברים לשלב האמצעי מה אני מאחל לעצמי ואז אני אומר אני רוצה להרגיש טוב אני רוצה פשוט ליהנות מהחיים עכשיו זכותי להרגיש טוב בלי שום כדור בלי שום עזרה בלי שום טיפול עכשיו זכותי פשוט להיות כמו שבאתי לעולם הייתי ילד או ילדה קטנים והכל היה בסדר ונהניתי מהעולם <laughs> אני רוצה שפשוט תהיה לי עבודה ואני רוצה זוגיות כל מה שמפריע לכם להבחין אתכם תגידו מה אתם רוצים מה אתם מאחלים לעצמכם סיימנו לאחל עוד פעם מתנחתה לעמוד ככה על הר ראש אחורה ידיים אחורה להכנ מתרוקן ככה שלוש פעמים, ואז השלישי מפסק עוד טיפה רגליים, כאילו עומד והולך להראות מה זה לכולם. עושה עוד פעם ככה, ואז מתחיל לתופף ככה ככה. אני חזק, או אני חזקה, אני טובה, אני בזה לחרדה הזאת, או אני מכניסה אותה אצלי ורוקנית איתה ביחד, ולא מעניין אותי כלום, אני מטורפת ואני עושה מה שבא לי, ובסוף נרים אליי, יאההה, עד שתהיו צרודים, אוקיי? Okay? וואו. Wow. לא מספיק, לעשות את זה עוד פעם. מדהים. עכשיו, אם רק אתם רוצים לעלות לבמה, ורק יש לכם פחד קל, ורק, יש לכם משהו, ורק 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 יש יש לכם לכם פחד קל משהו ור לא רוצים לעשות את כל השלבים, תעשו את השלב האחרון. אחת, שתיים, שלוש. אני חזק, אני חזקה, אני... נגידו כל מה שבא לכם, וזה הכי חשוב. יאה, אוקיי, מרים ידיים למעלה. משה רבנו, הייתה מלחמה בין עמלק לישראל. כתוב שמשה רבנו הרים את הידיים למעלה, וכל עוד שהוא הרים את הידיים למעלה, וגבר ישראל. לא היה לו כוח להוריד את ה... להחזיק את הידיים כבר. את יודעת, וידי משה כבדים, mm -hmm. הוא לא יכול להחזיק אותם, ואם הוא מוריד את הידיים למטה, למטה... בני ישראל שהם נלחמים בעמלק, שבא לריב איתם, בא מרחוק לריב איתם במדבר, מה אכפת לו? כאילו, הוא שמע שזה. התחיל, בקיצור, אז איך שהידיים שלו כבדות ונפלו למטה, אז, וגבר עמלק חלילה. וואו. אז באו אהרון וחור, ואהרון אח שלו וחור, והרימו לו את הידיים, החזיקו לו את הידיים, ככה שלא יפול. זאת אומרת, העניין של להרים ידיים למעלה, מתי הם מרימים ידיים למעלה? בניצחון. בניצחון. בהתלהבות, וכאילו, יש מי... עכשיו, אדם שהוא עצוב, הוא למקום שמשם באנו, משם נחזור, שרוצה להתרומם מהקרקע, זה כמו קפיצת ראש, לפני קפיצת ראש עומדים ככה בבריכה, נכון? כן. אבל אתה הולך עוד רגע לרדת. וואו. לא, אני ארד, אבל עם כל מי שאני למעלה, זאת אומרת, אתה מביא את הלמעלה ללמטה. מדהים. כאילו, מהשפוט ירים מביון. את אמרת, שלפני שלוש שנים היית, לפני שלוש שנים היית ברכב. ו... ואז אמרת, למה לי ככה? ואת שמחה, ככה אמרת מקודם. אני שמחה, כי כשלפעמים אין אוויר, אל תתנגד רגע, רגע למטה 500 500 מטר 500 מטר אין חמצן אז תן מקוות, מדהים, ובהתקף חרדה אתה ממליץ לשבת במיטה, ללכת ל... אז למדתי שאני אתן שני טיפים, טוב, נזכרתי זה הראשון. אתה שותן את השני או שיענה קודם על השאלה שלך, תתחיל, תגידי, כן, בוא נענה קודם, נעשה אתנחתא. יאללה, תתן את הש... אז אני רוצה לדעת אם מומלץ לשבת, לנסות נשימות, איזה מדיטציה כזאת, למרות שלא נראה לי שמישהו יכול לעשות מדיטציה בזמן התקף חרדה, או לזוז. אני העליתי סרטון לפני כמה שנים, שקורא לא לקחת אוויר. עזבו אתכם מדיטציות, מדיטציות תעשו ביום שאתם רגועים, כאילו עוד כמה דקות. אתם עכשיו יש לכם אנדרנלין בגוף, מה אתם מכבים את זה? תנצלו את זה, תגידו רגע, אוקיי, אוקיי הולכים למות, אין אוויר, נכון? המוח שלך אומר אין אוויר, אדום אין, בדיוק ביד שמאל, בדיוק הלב ובדיוק... לפעמים צריך לבדוק, כן? אבל כבר בדקנו ואנחנו מבינים שזה חוזר על עצמו. יש לך אנדרנלין, מה תעשה? רו, צא לריצה. וואו. איך יצא? אני הולך למות, הדופק יעלה, הוא יגיע למקום ואז וואו. הוא ירד. זה בדיוק כמו קריצה בחדר כושר. וואו. כמו באגרוף, אנחנו, יש, הדופק עולה. יש לך אנדרנלים בגוף, יש לך אנדרנלים בדף, יש לך חומר, יש לך חומר, מה אתה מבזבז מבז אותו? לכו תבנו סוכה, תפרקו <laughs> תבנו, תפרקו תבנו, תספרו <laughs> <laughs> כמה שקדי מרק יש בשקית באותו זמן. תשפכו על כל הבת שקדי מרק, תרדו תאספו את זה. זאת אומרת, תעשו פעילות של כוח. הכי טוב, לרקוד. וואו תנועות איטיות, באותו רעיון שהמורה ההוא אמר, אבל חייבים לעשות תנועות. סליחה, חייבים לתת ביטוי לאקשן הזה שקורה בפנים, ולא לנסות לכבות אותו, כי המוח אומר, מה אתה מכבה אותי? יש אש, תברח, יש אויבים, אין אויבים, אתה לא יודע איך לומר לו, אז ת, תראה לו שאתה עושה משהו אחר, תגיד, אני לא מפחדת מכלום, ולא, <laughs> ולא מפחדת מכלום, <laughs> ואני שמה על כולם, תוציאו לשון, תתחילו לעשות אה, אה, פעול, פעולות שהמוח מתאהב בהן. אוקיי? Okay, ילדותיות. הת... כן. אפשר לקחת ספר, אני לא, יכול לזרוק לו פה מלא טיפים, אפשר לקחת ספר, לא משנה ספר שיוצא לכם, ותקראו מלמטה למעלה בכל. <laughs> ואז המוח מתאמץ, אנדרנניונים הולכים לשם, לא חייבים לרקוד wow. תמיד. Wow. כל מאמץ שהוא, תקראו את הספר בקול, אין לכם? תקחו שם פה, תקראו מה, מה זה נחיל, <laughs> כמה חומרים מהסוף להתחלה, אוקיי? איזה חברה, מה המספר טלפון שלה מהסוף, להגיד אותיות מהסוף להתחלה. בקול, יאה, ולפתוח רגליים במקום המלחמה. יאה, אתה רוצה מכות? אין בעיה, יש לך רגליים, יש מלחמה? יאללה, מלחמה. הולכים למות, יאללה, הולכים למות. אקשן, <laughs> hey, תקראו את זה בקול. כשהי ה... שיוריד uh, חשמל עודף, שיוריד, uh, שלא יהיה חצי דעת את ה... Uh, סליחה, אז ה... איך קוראים לזה? אגוד. שנוגעים לפעמים במישהו ויש uh, חשמל סטטי. אה, אוקיי. זה היה מוריד למטה עודף חשמל, כמו הרקה, בכל בניין יש את החוט הצהוב, הצהוב כן. מוריד, מחברים אותו למטה לאזור מה שירד לאדמה, למים, לעמוד הראשי בבניין, לברזל. אז אנחנו צריכים משהו שמוריד את האקשן הזה וחזרה לאדמה. מדהים. עם האדמה, כמו זה ברוסיה. לאדמה. תפוחי אדמה גדלים על האדמה, מרגיע, זה מחמם. אמבטיות חום גם טוב לחרדה, כי זה חום, חום מוציא חום. Mm. תה חם גם טוב לחרדה. יש תהים אה, שממש עוזרים לחרדה, כמו תה אה, עוזרר תה טיליה, בבו נאג, אוקיי? ממש מרגיעים, מרחיבים כלי דם, שכל אחד יבדוק לבד אם מותר לו או אסור לו, אבל אלה הדברים. תה בכללי הוא מרחיב כלי דם. תה חם, מים חמים. מרחיבים כלי דם, הם מרגיעים, אז דם אישת חרדה, איך אני אשתה תחם, איך יש לנו, הוא שותה איזה חרדה, אז תעשו כל מיני דברים שמעתי לכם קודם, תחפשו ספר לקרוא ואם אין לכם תקראו את העמוד הראשי, העמוד של התחנת רכי אוטובוס, מה המספרים שם, עדיף אבל אותיות, לאמץ את המוח, תעשו את כל התרגילים, התוצאות היא פה שמספיק לכם. אני צריכה עוד לפחות עשרה פרקים, אליקים, לא יספיק לי גם זה, אבל אני חייבת להתחעות פרקים, תבוא לעוד אם אתם תמשיכו uh, לקבל אותי ככה עם מים קרים, כמו שיש פה, בא כמה בא סוגי זאת. מים, <laughs> אני אעבור עוד פעם. אז אליקים, קודם כל, תודה רבה שאתה חולק איתנו. תודה על האירוח. חוכמתך המדהימה. Eh, למאזינים היקרים שלנו, אם אתם רוצים עוד לשמוע מאליקים, אני אשמח שתגיבו ותפיצו את הפודקאסט הזה למי שיכול להתערע מזה. אני חושבת שזה יכול לעשות שינוי אדיר בחיים של אנשים. את הפרטים של אליקים אני אשאיר לכם בתיאור למטה. תוכלו לדבר איתו, לפנות אליו, לראות את התכנים שהוא מעלה. ובאמת, אליקים, תודה על זה שבאת, היה הצלחה, לי להבין. המון הצלחה אורין. תודה. אני שמח להיות מהראשונים, אני בטוח שהפודקאסים שלך יהיו מעניינים. תודה. כי את לוחמת. <laughs> ואני מהצד אומר לך, שיש בך את הכוחות האלה להשפיע ולהעניק לאנשים בסגנון שלך. החצי שערי, בדיוק בסגנון שלך. ורק שתכללי את זה עוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת, כי אני משכנע עוד קצת, ועוד קצת. אל תדאג מותק, אני באה אליך, יש לנו את סוף החיים, זהו. זאת אומרת, אם כבר לעשות משהו, זה רק להמשיך עם זה. לגמרי. אז אליקים, תודה רבה, וזהו, בהצלחה. תודה.